ברדיו עולים אני הולך עם הנעליים האלה, אני רוקד לבד. תומר, ואמא שלי עולה על השטיח בלובי או אף. ואמא יכולה מתשפיציה, כן? אם אני לא אוהב את הנעליים האלה? אם אני לא אוהב את הנעליים האלה? אני נהיה ככה, תראה. יואו, אני לא יכולה. זה 500 שקל נעל, מניאק. אמא שלי 6 קוראים לי בלפיד. יואו, משה, השפרצת וודקה על הדין. שתוק, התינוק. יואל, תוריד את הנעל, זה הסרטון, אני צריכה לראות את הנעל. ואמא שלי של המן הרשע עם השפיצים האלה. בוא נראה לך את הכתוב. פופולה מורלתי, פופולה מורלתי. זה לא יפה? מה קרה לך? זה נעל. פאפה, שפופולה מורלתי. די, לא יכולה, כואב לי הראש. אלה לומדות 10 שנים ריקודים, כולה ככה. I bought a peanut, I bought a box to me. תשאיר טיק טק on the clock. ככה, תראה, ככה רגלניות, כל רגלניות, חוץ שאני רואה שרגלניות, ככה. בני, תשאיר טיק טק, נו. זאת מצלמת אותי כבר שעתיים. עושה לי חיים שכאלה נראה לי. אני הולכת לעשות על זה הרבה כסף, בני. הולכת לעשות על זה הרבה כסף. לפני יומיים הם היו פה בדיכאון, באתי, הם חיכו לי, אל תדאגי. נראה לי הם מסתכלו אחד על השני ככה. מה פתאום, היה סבבה. הוא מסתכל עליו, הוא מסתכל עליו. בני המניאק דפק לנו ברז. לא, למה היה סבבה? בני המניאק יוזר לנו ברז. עוד פעם הוא מסתכל עליו. בני דפק לנו ברז. לא יודע למה אני נראה לך פוסטר. אני הולכת לעשות על זה הרבה כסף. קטע בטלוויזיות. אבא חייב לעשות את הטלוויזיה שלנו. לא, כואב לי הראש מזה, בוא נלך לישון, בוא.